שאין ייאוש בעולם כלל. אתם יודעים, ימי ספירת העומר, ימים קשים לעם ישראל. ימים קשים לעם ישראל כי מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה. תחשבו, גדול הדור רבי עקיבא, רבי עקיבא שהוא האבא של כל תורה שבעל פה, כל התלמידים שלא מתים, 24,000. כמה נשארים? רק חמישה נשארים בעולם. ומהחמישה האלה שרבי עקיבא יכל להתייאש ולהגיד הכל נגמר, 24,000 תלמידים היו לי, כולם מתו, נשארו רק חמישה. אבל רבי עקיבא הוא אחד שלא מתייאש. רבי עקיבא מתחיל הכל מההתחלה עם חמישה תלמידים, שאחד מהם זה רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו. מתחיל רבי עקיבא, זכותו יגן עלינו, את הכל מההתחלה, ורבי עקיבא מלמד את החמישה. ותראו מה קיבלנו, קיבלנו את רבי שמעון בר יוחאי. איזה גדלות זה, שאסור להתייאש. להגיד לנו, אנחנו שחיים בארץ ישראל, אנחנו שחיים עם המון התמודדויות, עם המון קשיים, עם המון אתגרים, אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי שכל תורת הסוד ממנו, הזוהר הקדוש ממנו, אומר לנו התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, אף פעם לא להתייאש, תמיד לראות את הטוב, תמיד לראות את הדברים הטובים, תמיד להתמקד בדברים הטובים. אני רוצה לומר לכם, זה כל כך מרגש להיות פה בעיר אופקים, במקום שבעזרת השם עוד תקום ישיבת הסדר במקום הזה, ויהיו בו תלמידים שילמדו תורה כל היום. התעתיק של בית הכנסת מג'רבה, שבה היו תלמידי חכמים וגדולי תורה, גדולי תורה, דרך אגב, שאני גר ברחוב שקוראים לו זכות משה, ספרו של רבי משה חלפון הכהן. אתם יודעים איזה אדם גדול היה רבי משה חלפון הכהן, יש לי את הזכות לגור ברחוב שלו. ואני אומר כאן באופקים, שמחזירים את הקדושה, אנחנו בעזרת השם נחזיר קדושה, בית הכנסת הזה ייבנה באדר גדול, יהיה דוגמה ומופת למקום של קדושה. ובעזרת השם, בזכות הגבאים, בזכות כל ראשי הקהל, בזכות ידידי הרב אורי רחמים שהזמין אותי לאירוע הזה וזיכה אותי באירוע הזה, בעזרת השם נזכה אף פעם לא להתייאש, לראות אור תורה גדול גדל באופקים, תורת אמת, תורה שלמה, תורת ארץ ישראל שרבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי כל כך האמינו בה, בעזרת השם לאורך ימים ושנים. חג שמח לכולם, תודה רבה.